בסרטון הזה אני פותר לכם את כל השאלות של בגרות קיץ שנת 2021 מועד ב' של שאלון 582 אם אתם כבר מכירים את הסרטונים שלי אז אתם יודעים שאני מחלק את הכל לפרקים ככה שתוכלו לבחור את השאלה שאתם צריכים אם אתם חדשים פה, תעשו סאבסקרייב כאן אילון פרץ מלבלאפ בואו נעלה אתכם רמה שאלה מספר 1, לפניך משוואת הפרבולה y בריבוע ומשוואת המעגל, a הוא פרמטר גדול מ-0, מאפס ומצד שורי נקודות החיתוך של הפרבולה והמעגל הבא באמצעות a אם יש צורך. מה שזה אומר שלנקודות החיתוך אנחנו כנראה נצטרך להביע את כולם או חלקם עם a. ואם אני רוצה למצוא נקודות חיתוך אז מה שאני צריך לעשות זה פשוט להשוות את שתי הפונקציות. אז יש לי פעם אחת את הפונקציה הזאת שזאת הפרבולה ואת המעגל ובגלל שאני יודע שy בריבוע שווה 2x, אז אני יכול להחליף אותו כאן. וזה יסתדר לי ממש יפה, כי אז אפשר לראות שזה מצטמצם. ואז אני יכול להוציא פשוט גורם משותף. x שווה 0 ו-x שווה 2. אז יש לנו כרגע שתי xים של נקודות חיתוך. אם אני אשים x שווה 0 בפונקציה הקלה יותר, אז y בריבוע... 2 כפול 0 זה 0, יש לי 1, ופעם אחת אם x שווה 2, זה 4a, אני רוצה לעשות שורש y שווה פלוס מינוס 2 שורש a. זה אומר שיש לנו שלוש נקודות חיתוך, פעם אחת ב-0, 0, פעם אחת ב-2, 2 שורש a, ופעם אחת, ב ב לא במינוס 2, ב-2, מינוס 2 שורש a. אז יש לי את שלושת הנקודות חיתוך פה. וסיימנו את סעיף א', סעיף ב', דרך שתיים מנקודות החיתוך של הפרבולה והמעגל עובר ישר ששיפוע חיובי, מייצא את משוואת הישר. עכשיו בשביל שזה יהיה שיפוע חיובי, זה ה-x השמאלי, הם אותו x, אם זה לא יכול להיות, כי אז זה יהיה מונח לציר ה-x ואני לא רוצה שזה יהיה מונח, כי ה-x הוא זה, אז אני לא יכול להשתמש בשתי אלה, ואני לא אקח את זה כי זה y שלילי, אז אני צריך לקחת את ה 0, ואת השתיים, שתיים שורש A רק ככה, זה יצא איזשהו ישר שהוא עולה. אני אגלה את השיפוע לפי y מינוס y, חלקי x מינוס x. יוצא שורש A, ובגלל שהישר עובר ב 0 0 אז אין לי טעם להתאמץ, אני יכול פשוט להגיד שמשוואת הישר זה שורש A x. ומצאתי את משוואת הישר. אז המשכתי לסעיף ג', ממרכז המעגל מעבירים מנח לישר, אורך הענך הוא 2 שורש 5. עכשיו, בשביל לעבוד כאן, מה שאני רוצה לעשות זה לסדר את משוואת המעגל, כי אז אני אוכל לראות אותו, ואז אני גם אוכל להביע את מרכז המעגל ואת הרדיוס שלו. עכשיו, בשביל לסדר את המרכז מעגל, אז אני אעביר קודם כל את ה-X'ים שיהיו באותו מקום, ואת ה-Y'ים שיהיו באותו מקום, ואני אנסה להביא אותו למצב של המשוואה. x מינוס a בריבוע ועוד y מינוס b בריבוע שווה לרדיס בריבוע. אז אני רוצה להביא את זה למצב של x פחות. אז בואו רגע שנייה נסדר את זה. ואני אוציא פה x מינוס 2 גורם משותף. אני אוציא פה כאן x בריבוע מינוס 2x גורם משותף a ועוד 1. ואפשר לראות בעצם שזה יהיה x מינוס a ועוד 1 הכל בריבוע. עכשיו למה עשיתי עם ה-2 בחוץ? כי כשאני אפתח את הסוגריים לפי כפל מקוצר, אז יש 2 כפול x כפול ה-a ועוד 1, ואז אני בדיוק אקבל את האיבר האמצעי. לגבי ה-y בריבוע הוא פשוט y בריבוע, אבל אם אני אפתח את הסוגריים פה אז אני יודע שאני אקבל עוד איבר, כמו שאם אנחנו פותחים למשל x-1 מינוס בריבוע, אז זה x בריבוע מינוס 2 כפול x כפול 1. אבל יש לי פה את המינוס 1 בריבוע, ופה אין לי את האיבר הזה ואני רוצה להוסיף אותו. אז אני גם אוסיף פה a פלוס 1 בריבוע כדי לאזן. אז אני יודע שפה אם אני אפתח את הסוגריים, יצטרף לי a ועוד 1 בריבוע, אז גם בצד השני. מרכז המעגל הוא x שווה, אני יכול אפילו לרשום את זה ככה, a ועוד 1 בריבוע שווה ל-0, x שווה, בלי הבריבוע, סליחה, נקטין את זה רגע. אז x שווה a ועוד 1, וה-y זה פשוט 0, אז מרכז המעגל הוא a ועוד 1, 0, והרדיוס בריבוע זה a ועוד 1 בריבוע, ולכן הרדיוס זה a ועוד 1. אז יש לי מרכז מעגל, ויש לי גם רדיוס, ועכשיו אני הולך להתקדם. אז הם אמרו לי, הבעיה באמצעות את מרכז המעגל, עשיתי את זה, ואני רוצה למצוא את a. אז מה שאני יכול לעשות עכשיו זה לשרטט את המעגל. יהיה לי פה חיתוך עם הפרבולה ב-0,0, יהיה לי איזשהו פרבולה בערך ככה, שזה יהיה ב-2, אמרנו ה y זה 2 שורש a, ופה יהיה באותו x 2 ומינוס 2 שורש a. והקו הישר זה בעצם, כאן, y שווה שורש a x. מרכז המעגל גם אני יודע שהוא עובר על ציר ה-X ב-A ועוד 1,0 והמרחק של המרכז המעגל מהקו הישר, כמו שנתון לי עכשיו, זה 2 שורש 5. אז מה שאני רוצה לעשות זה לעשות מרחק נקודה מישר. יש לי את הנקודה A ועוד 1,0, יש לי את המרחק 2 שורש 5 ויש לי את הישר הזה. אני רק רוצה לסדר אותו ולהעביר את זה. שמאלה, שימו לב שהעברתי את השורש x והשארתי את ה-y חיובי. עכשיו הסיבה היא שאני יודע שהנקודה נמצאת מתחת לישר. אז אם אני יודע שהנקודה מתחת, ושאני עושה את המשוואה של הנוסחה של מרחק נקודה מישר, כאשר ה-b גדול מ-0, אז אני יודע שאם הנקודה נמצאת מתחת, אז התוצאה תצא שלילית, ואם הנקודה מעל זה יצא חיובי. ופה בגלל שהנקודה נמצאת מתחת לשער אז אני יודע שהתוצאה תצא שלילית. אז זה למה הקפדתי על זה שה-y יישאר חיובי. ועכשיו אני אציב את הנקודה אז. אני מציב פה בנוסחה פעם אחת את המקדם של ה-x זה מינוס שורש a, אני מציב ב-x את הנקודה שלי, a ועוד 1. ב-y אני פשוט אציב 0 ו-c אין לנו. וזה חלקי המקדם של ה-x בריבוע, מינוס שורש a בריבוע זה a ועוד 1 וכל זה שווה למינוס 2 שורש 5, אמרנו כי כן, הנקודה נמצאת מתחת. ה-0 לא רלוונטי, המינוס והמינוס הופך לפלוס, ואני יכול לעשות פה איזה טריק קטן שיקל עליי, הרי אני יודע שה-a ועוד 1 הזה וה-a ועוד 1 הזה זהים, חוץ מזה שלאחד מהם יש שורש, אז מה שאני יכול לעשות זה לפרק אותו. לשורש A ועוד 1 כפול שורש A ועוד 1 חלקי שורש A ועוד 1. זה וזה מצטמצם. אז שורש A כפול שורש A ועוד 1 שווה 2 שורש 5, אני אעלה הכל בריבוע. יעביר אגף, טרינום. אז פעם אחת a שווה מינוס 5 ו-a שווה ל-4. עכשיו מינוס 5 זה לא יכול להיות בגלל שאמרנו שa גדול מ-0, זה יהיו פרמטר חיובי, אז ה-a שלנו הוא 4, ולכן משוואת המעגל זה, פה זה 4 ועוד 1 זה 5, אז x מינוס 5 בריבוע ועוד y בריבוע שווה לרדיוס בריבוע, 4 ועוד 1, 5 בריבוע. אז יש לנו משוואת מעגל ואפשר להמשיך. יצאנו גם את a. מגדירים מעגל החדש שמרכזו זה למרכז המעגל הנתון והרדיוס שלו קטן בשתיים מהרדיוס של המעגל הנתון. אז המרכז מעגל הוא אותו דבר, זה פשוט x מינוס 5 בריבוע ועוד y בריבוע, אבל הרדיוס קטן בשתיים, אז במקום 5 זה פשוט 3, 3 בריבוע זה 9. זה יהיה משוואת המעגל החדש שלנו. ואני אמשיך לקרוא. נצא את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שאורך המשיק מהן למעגל החדש שווה למרחק שלהן מן הישר x שווה מינוס 4. אז יש לי ישר שהוא x שווה מינוס 4, ויש איזשהו משיק למעגל החדש שלנו, נסמן בערך ככה, ובעצם הם רוצים את האוסף של הנקודות שהמרחק שלהם, מפה לפה שווה למרחק מפה לפה. אז בואו קודם כל נגדיר נקודה xy, ולכן המרחק הזה מפה, מרחק זה ב-90 מעלות, אז זה מונח לישר שהוא x שווה מינוס 4, ולכן זה מקביל לציר ה-x, אז זה x ועוד 4, זה מרחק 1. ועכשיו רק נותר לי להביע את זה. מרכז המעגל הוא 5-0, הדיסטנס שלנו, של המעגל החדש, הוא 3, ורגע, אני אקרא שוב, הם רצו את האורך של המשיק, קומה גיאומטרי של כל הנקודות שאורך המשיק, כן, הם רוצים את האורך של המשיק, את האורך של הדבר הזה פה. עכשיו, להגיע אליו ישירות אני לא יכול, אבל אני כן יכול לעשות דיסטנס לנקודה A,B, ואז אני יכול לעשות פיתגורס, ואז אני, אני נוכל להביע בעצם את הנקוד, את האורך A,C, את האורך של המשיק. אז דיסטנס של A,B, זה. y פחות, אתם יודעים מה, מה שאני, אני יודע שזה כבר פיתגורס, אז אני פשוט אעשה את זה בריבוע. זה y פחות 0 בריבוע, שזה y בריבוע, ועוד x פחות 5 בריבוע. זה בעצם האורך של היתר בריבוע, פחות הניצב בריבוע, וכל זה בשורש שווה ל-ac. אז זה בעצם האורך של ac. עשיתי, הבעתי את זה בריבוע. לפי דיסטנס בריבוע, פחות ניצב בריבוע, וקיבלתי את הניצב השני בריבוע על פי פיתגורס, ואני יודע שהאורך של זה צריך להיות שווה ל-x ועוד 4. עכשיו מה שנותר לנו לגלות זה את המקום הגיאומטרי, אנחנו צריכים לסדר את זה. אז דבר ראשון אני אעלה הכל בריבוע כדי להיפטר מהשורש, y בריבוע ועוד x מינוס 5 בריבוע מינוס 9 שווה ל-x בריבוע. נעלה את זה בריבוע ועוד 8x ועוד 16. נמשיך לפתוח סוגריים. 25 פחות 9 שווה ל-x בריבוע ועוד 8x ועוד 16. זה וזה מצטמצם. 25 פחות 9 זה 16 מצטמצם עם ה-16 הזה. ו-y בריבוע אני אעביר את ה-8x, אג... לא, אני אעביר את ה-10x אגף, זה יהיה 18x. ואפשר לראות שקיבלנו פרבולה, זה המקום הגיאומטרי שלנו. שאלה מספר 2 וקטורים, נטול משולש ABC, הנקודה D זה אמצע הצלע AB, אז אני יכול לסמן שזה שווה לזה, והנקודה היא מחלקת את הצלע AC ביחס של AE חלקי C, זה 2 ל-1, כלומר אם זה X, פה, זה 2X כי AE גדול פי 2, והנקודה F היא מפגש הקטעים BE. ו-cd, f זה מפגש הקטעים, נסמן cb מ-c ל-b, זה הוקטור v, ו-ca זה הוקטור u, ולכן אני יכול להגיד שהוקטור a,b הוא בעצם מתחיל מ-a, זה מינוס u פלוס v, אז v מינוס u, אני יכול גם להגיד שזה חצי v, מינוס חצי u, וזה אותו דבר חצי v. מינוס חצי הוא חילקתי בשתיים בגלל שזה תיכון ויש לי עכשיו שני פרמטרים t וk והם מס... מספרים כך שbf שווה לt כפול be וcf שווה לk כפול cd והם רוצים שנמצא את k וt. בדרך כלל הגישה שאני ארצה ללכת לשאלה כזאת זה להביע את אותו וקטור בשני דרכים שונות. אז אני יכול להביע פעם אחת את הוקטור bf באמצעות t כפול b e. אז בואו נביע רגע את הוקטור b -e שנייה. ננסה להביע את, את ה-bf פעמיים. וקטור b e זה מתחיל מ-b ומסתיים ב-e. כלומר זה שליש מה-u פה, וזה שתי שליש וקטור u. אני אמחק רגע את ה-xים, זה פשוט היה היחס. אז יש לי בעצם שליש u מינוס v. מ-B ל-E הלכתי הפוך מהכיוון של V, וזה B, e, ולכן אני יודע שהוקטור BF הוא פעם אחת T כפול שליש U מינוס V, שזה הוקטור B. e. ומצד שני הוקטור BF, בואו בוא נביע קודם כל את CF. הוקטור CF זה הוקטור מפה. לפה שהוא בעצם k של cd, אז בואו נביע את cd לפני כן, cd, זה מתחיל מ-c ונגמר ב-d, כלומר אני עושה u ועוד חצי v מינוס חצי u, ולכן זה חצי v ועוד חצי u. אז הוקטור cd שווה לזה, ולכן הוקטור cf שווה ל-k כפול cd, כלומר k כפול חצי v ועוד חצי u. מצא את t ואת k, עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה אחרי שהבעתי את cf, אני רוצה להביע את bf עוד פעם. אז אני אביע את bf פ... הפעם לפי מינוס v ועוד הוקטור cf, כלומר ועוד k כפול חצי v ועוד חצי u. עכשיו הבעתי את הוקטור בשני דרכים, אז זה יצא מינוס v ועוד חצי kv ועוד חצי ku, כלומר זה, נוציא פה v גורם משותף, חצי k מינוס 1 ועוד חצי ku. עכשיו אני יודע מה המקדם של v, אני יודע מה המקדם של u, וב-b,e יש לי את זה. ואני יודע שהווקטורים אה, פה, סליחה, ב-b,f, כאן, הוקטורים שווים. אז t שליש u מינוס v שווה ל-v כפול חצי k מינוס 1 ועוד חצי k u. זהו. כל העבודה הקשה סיימתי, עכשיו אני יודע גם ששליש t, שזה המקדם של u, שווה מצד אחד לחצי k, המקדם האחר של u, אבל גם אני יודע שמינוס tv, כלומר מינוס t המקדם של הv פה, שווה למקדם של הv פה, לחצי k מינוס 1. עכשיו תראו פה, יש לי חצי k שווה לשליש t, אז בואו נחליף את החצי k הזה, בשליש t הרי הם אותו דבר. אז מינוס t שווה לשליש t, מינוס 1, נעביר את זה אגף, זה 4 חלקי 3t שווה 1, נכפיל ב-3, נחלק ב-4, אז t שווה 3 חלקי 4, ואם אני רוצה לגלות את ה-k, אז אני יכול פשוט להציב את ה-3 חלקי 4, שליש כפול 3 חלקי 4 שווה חצי k, נמצטמצם, רבע שווה לחצי k, נכפיל ב-2k שווה חצי. יפה, סיימנו את ה-k ואת ה-t. עכשיו אם אני יודע שה-K וה-T הם פעם אחת חצי ופעם אחת שלושה רבעים, בואו נראה איך זה משפיע לנו בעצם על השרטוט, הרי CF שווה לחצי מ-CD, זה אומר ש-CF נמצא בדיוק באמצע, כי אמרנו שה-K הוא חצי ו-BF זה שלושה רבעים, מה שאומר שאם זה, זה יהיה רבע וזה יהיה שלושה רבעים, ופה זה מחולק חצי חצי, זה היחס ביניהם. יפה, עכשיו סיימתי את א' ובואו נראה מה הם רוצים עכשיו. a, b, c נמצא במישור 4x ועוד 2y ועוד z מינוס 12 שווה ל-0, מישור זה חותך את ציר ה x בנקוד... בנקודה a, את ציר ה-y ב-c, וציר ה-z בנקודה b, והנקודה הוא לראשית הצירים. אז בואו רגע נעשה איזושהי מערכת צירים. עכשיו שוב, אני לא יכול לדעת במדויק, אני רק אעשה איזושהי המחשה. כדי שיהיה קל להבין, A זה חיתוך עם ציר ה-X, מה שזה אומר שה-Y וה-Z שווים ל-0, וציר ה-Y בנקודה C. ציר ה-Y ה-Z בנקודה בנקודה C וציר בנקודה B. עכשיו ציר ה-Y, אני יודע שה-X0 אז Z0, ועל ציר ה-Z שתי אלה 0 ורק ה-Z. עכשיו מה שזה אומר בעצם, showי ראשית הצירים, זה לא חייב להיות על ה... מה שזה אומר בעצם שאני בלי בעיה יכול למצוא גם את הנקודה A, גם את הנקודה C וגם את הנקודה B, כי A אני יודע שה-Y וה-Z שווים ל-0, אז אני אציב פה ב-Y 0, וב-Z 0, ונשארתי עם X שווה 3. אותו דבר לגבי הנקודה C, אני פשוט ישיר רק את ה-Y, אני יודע שה-X הוא 0 וה-Z הוא 0, אז 2Y מינוס 12 שווה ל-0. כלומר y שווה 6, ובמקרה האחרון z יהיה שווה ל-12. אז פשוט פעם אחת הצבתי x0, y0, z0, y0 וכך הלאה עד שמצאתי את שלושת הנקודות. ואם אני רוצה למצוא את e, בואו נראה איפה e ממוקמת. e ממוקמת בין a ל-c, e ממוקמת בין a ל-c, אבל ביחס של 1 ל-2, זה שליש וזה שתי שליש. אז היחס פה יהיה 2 והיחס פה יהיה 1, הנקודה יותר קרובה ל-c. אז אם אני רוצה למצוא את הנקודה, נעשה חלוקת קטע לפי יחס נתון, אז אני אעשה 3 כפול 1 ועוד 0 כפול 2, חלקי 3, זה יוצא 1, ואז אני אקח את ה-y עם 0 כפול 1 ועוד 6 כפול 2, זה 12 חלקי 3, אז חלקי 2 ועוד 1, זה יוצא 4. ופה בשתי המקרים האלה זה 0 וזה 0, אז זה יצא 0, זה החלוקה הראשונה, z זה 1, 4, 0. f ממוקמת בין b ל-e, f ממוקמת פה, כאשר ה-f יותר קרובה ל-e ביחס של 3 ל-1. אז זה היחס של ה-3 וזה ה-1. אז עוד פעם, חלוקת קטע ביחס נתון, 0 כפול 1. ועוד 1 כפול 3 חלקי 4, אז הנקודה הזאתי זה 3 חלקי 4, 0 כפול 1 ועוד 4 כפול 3 זה 12, 12 חלקי 4 זה 3, ועוד פעם 12 כפול 1 ועוד 0 חלקי 4 זה 3, וזאת הנקודה f, סיימנו גם את זה. ומצא את משוואת המישור AOE. עכשיו, באופן כללי, אם אני רוצה למצוא משוואת מישור, אני צריך שני וקטורים על המישור, ויש לי וקטור שמתחיל ב-0,0,0, וממשיך עד ה-3,0,0,0, ויש לי וקטור שמתחיל באותה נקודה, נכון? אני רוצה את, את המישור AOE, זה המישור הזה פה. עכשיו, אני לא צריך לעבוד פה קשה בכלל, אבל אני רק אסביר למקרה שכן תרצו איזושהי דרך אלגברית. אז הנקודה הזאתי זה 0.6.0. דרך אחת אני יכול פשוט לקחת איזשהו וקטור כיוון ABC להכפיל אותו ב-3,0,0,0, אני יודע שזה יצא שווה 0. ועוד פעם וקטור כיוון ABC כפול 0.6,0. ואז אני אגלה את ה-ABC ואני אגיע למשוואת המישור. עוד אופציה שאני יכול לעשות, אני יכול לעשות פשוט לפי... אה, מכפלה וקטורית, זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ואז עוד פעם להגיע. אבל גם, כל זה מיותר, כי במקרה הזה פה, המישור הוא פשוט z שווה ל-0. כי לא משנה מה ה-x ולא משנה מה ה-y, יש לי מישור שתמיד פה ה-y'ים שווים ל-0, כולם. אה, לא ה yים ה-z'ים שווים ל-0, ואם ה-z'ים תמיד שווים ל-0, אז זה פשוט המישור z שווה 0. אז אני לא צריך להתאמץ, ואני יכול להגיד... שמשוועת המישור זה Z שווה 0. <coughs> ג' ד' מצאת נפח הפירמידה. עכשיו פה אני גם לא צריך להתאמץ יותר מדי, אני גם לא צריך לעשות איזושהי נוסחה לחישוב זווית, אפילו שזה לא משולש ישר זווית, <coughs> כי אני רוצה את FAOE. FAOE זה מתחיל מפה ל-A ל-O ל-E, זה זה. זה מה שאנחנו רוצים. עכשיו את הבסיס אני כבר יודע, כי בעצם הבסיס, אני יכול להגיד שהאורך פה הוא 3, כי ה-x פה הוא 3, כמו שאתם רואים, ואני יכול להוריד פה גובה. עכשיו, כשאני זז עם הכיוון של ה-y, אתם רואים, אני זז פה עם ציר ה-y, זה יוצא 4. אז השטח של המשולש הוא 3, הבסיס, כפול הגובה חלקי 2, זה השטח בסיס. זה יוצא 6. ואם אני רוצה לחשב נפח פירמידה, אז הגובה של הפירמידה הזאת הוא לפי ה-z, כלומר כפול 3, אבל נפח פירמידה אנחנו מחלקים ב-3, ואז אני מצמצם, והנפח שלי הוא 6. וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 3 נתונה משוואה, z ברביעית מינוס 2z בריבוע ועוד 4 שווה ל-0, z הוא מספר מורכב, הם רוצים שאני אפתור את המשוואה. עכשיו יש לי פה, אני מזהה יחס של החזקות 1 ל-2. אז בואו נגדיר t, t שווה z בריבוע, אז t בריבוע מינוס 2t ועוד 4 שווה ל-0, ואנחנו נפתור אותה. אז לפי נוסחת שורשים, 2 פלוס מינוס שורש b בריבוע, זה מינוס 2 בריבוע, זה יצא 4 ועוד אה, פחות 4, כפול a כפול c, פחות 16. 2 פלוס מינוס שורש מינוס 12, חלקי 2a, אבל במקום לקרוא לזה מינוס 12, אני יכול לקרוא לזה 12i בריבוע. ואז, פעם אחת זה 2 פלוס 12i חלקי 2, ופעם אחת 2 מינוס 12 בשורש, 12i ו-12i חלקי 2. אם אני רוצה לצמצם גם את השורש ב-2, אז אני יכול להגיד ששורש 12 זה כמו שורש 4 כפול 3, ולכן זה 2. אז יהיה 2 פלוס 2 שורש 3i חלקי 2, כלומר 1 ועוד שורש 3i, וזה יצא 1 מינוס שורש 3i. יפה. אז גיליתי שה-t שווה פעם אחת ל-1 ועוד שורש 3i, וה-t פעם אחת שווה ל-1 מינוס שורש 3i, כלומר t זה z בריבוע שווה ל-1 ועוד שורש 3i, או z בריבוע שווה ל-1 מינוס שורש 3i, ואנחנו רוצים לגלות את ה-x ואת ה-y. אז מה שאני אעשה, אני אפרק את ה-z ל-x פלוס yi כדי לגלות גם כמה זה המרכיב הממשי וכמה זה המרכיב המדומה. ואני אסדר ואפתור, אז x בריבוע ועוד 2 xy כפול i מינוס y בריבוע על פי כפל מקוצר. yi כפול yi אז יוצא i בריבוע זה מינוס 1 כאן. זה פה מינוס 1 ואז יש לי y בריבוע, בגלל זה שמתי פה מינוס. ואני הולך להשוות את הממשיים לממשיים, ואת המדומים למדומים. אני אבודד את ה-y, אז אני אחלק ב-2x, אז y שווה לשורש 3 חלקי 2x, ואני אציב אותו פה. ואם אני כבר אשים את זה בבר ריבוע, אז שורש 3 בריבוע זה 3. 2x בריבוע זה 4x בריבוע. בואו נכפיל עוד פעם ב-4x בריבוע. זה מינוס 3 שווה ל-4x בריבוע, 4x ברביעית מינוס 4x בריבוע מינוס 3. ואנחנו עוד פעם נעשה פה נוסחת שורשים. זה יוצא 4 מינוס 4 מינוס 3. אז פעם אחת x בריבוע שווה 3 חלקי 2, ופעם אחת x בריבוע שווה למינוס חצי, מה שלא יכול להיות. אז x שווה פלוס מינוס שורש של 3 חלקי 2. עכשיו, מה שגיליתי בעצם זה את ה-x במשוואה הזאתי. אז אני אגלה את ה-y. זה, דרך אגב, אותו דבר כמו להגיד שורש 3 חלקי שורש 2. לפי חוקי שורשים, אז y פעם אחת שווה שורש 3 חלקי 2 כפול. אני עושה פה אוזניים, אני מציב את ה-X, שורש 3 חלקי שורש 2. 2 זה אותו דבר כמו שורש 2 כפול שורש 2, אז זה וזה מצטמצם, השורש 3 והשורש 3 מצטמצם, ונשארתי עם 1 חלקי שורש 2 או שורש 2 חלקי 2, זה לא משנה, זה אותו דבר. אתם גם יכולים לעשות את זה הכל במכה במחשבון, אז זה לא בעיה. אז ה-X הוא פעם אחת שורש 3 שורש 2, וה-Y יהיה... שורש 2 חלקי 2, אבל אם ה-x היה במינוס, אז גם זה היה במינוס. אז בעצם מה שעשיתי, לקחתי את ה-x, הצבתי אותו פה, הייתי יכול להשתמש או במחשבון או בלי מחשבון איך שאני רוצה, העיקר שאנחנו מסדרים את זה, וקיבלתי שתי נקודות, אבל יש לנו עוד משוואה, כי מצד אחד t גם היה שווה 1 מינוס שורש 3a, עכשיו... המשוואה תהיה בדיוק אותו דבר, כי באותו אופן גם ה-T הזה הוא Z בריבוע, ולכן זה יהיה X פלוס YI בריבוע, שזה היה עוד פעם X בריבוע ועוד שתי XYI מינוס Y בריבוע, וכמו שאתם רואים עדיין זה עוד פעם X בריבוע מינוס Y בריבוע שווה 1 אותו דבר, כמו פה, ההבדל הוא כאן. במקום ש-2xy יהיה שווה לשורש 3i, 2xy יהיה שווה למינוס שורש 3i. זה אומר שיש לנו פה משחק עם המינוסים. אבל אם אני אציב את ה-y השונה, בוא נניח, איפה זה היה? איפה זה היה? הנה. אז נניח שפה היה מינוס. ברגע שהייתי מציב אותו פה, פה זה בריבוע. ובגלל שזה בריבוע, אז בכל מקרה לא הייתה לזה השפעה. אז מבחינת ה-Xים, ה-Xים אמורים להיות אותו פתרון בדיוק, כי שוב זה Y בריבוע, וגם אם אני מכניס מינוס או פלוס אני אקבל את אותו דבר. אז אני כן יכול להשיג שה-Xים לפחות יהיו זהים. כלומר, יהיה לי עדיין שורש 3 ושורש 2, ומינוס שורש 3 חלקי שורש 2. אבל, הפעם אני אציב את זה עם מינוס. זה אומר שאם אני אציב פלוס, אני אקבל מינוס, ואם אני אציב מינוס, אני אקבל פלוס, ככה שיש לי ארבע נקודות שונות. אז זה ארבע הנקודות שלנו. אז פתרתי את משוואה אחת. פתרונות המשוואה מיוצגים על ידי כל הקודקודים של מצולה במישור גאוס, מצא את שטח המצולה. אז בואו רגע נמקם אותו, יש לי פה איזושהי מערכת צירים. יש לי פעם אחת שורש 3 שורש 2 על שורש 2 שורש 2 ב-y. פעם אחת אותו דבר אבל עם y שלילי. ובעצם מה שאנחנו נקבל פה זה מלבן. יש לי פה גם מינוס שורש 3 שורש 2 מינוס שורש 2 חלקי 2 ואותו דבר פה. ואם אני רוצה לקבל את שטח המלבן אז האורך הזה פעמיים, כלומר שורש 2 חלקי 2, מרחק מפה לפה אבל כפול 2, זה, נקרא לזה אורך או רוחב זה לא משנה, כפול, מפה לפה זה שורש 3 חלקי 2, אבל האורך הוא בעצם פעמיים. אז נשארתי עם שורש 2 כפול שורש 3, כלומר שורש 6, וזה השטח שלנו. יפה, בואו נמשיך. מצאתי את שטח המצולע, ויש לי עכשיו את משוואה מספר 2. A כפול Z בריבוע ועוד B, כפול Z ועוד 1 שווה ל-0. Z הוא מספר מרוכב, A ו-B הם מספרים ממשיים, השונים מ-0. ידוע כי השניים מבין הפתרונות של המשוואה הם מספרים מדומים. בואו ניקח אותה רגע נעתיק, נראה מה עושים. אמור לי ששני פתרונות הם מדומים. עכשיו הפתרון הזה הוא לא מדומה, כי z יהיה שווה מינוס 1 זה פתרון ממשי, זה אומר שזה לא מפה, זה אומר שמכאן אני אמור לקבל שני פתרונות מדומים. נשווה את זה ל-0, a כפול z בריבוע שווה למינוס b, z בריבוע שווה למינוס b חלקי a, ואני רוצה להוכיח ש-a כפול b גדול מ-0. עכשיו, z מורכב משני מרכיבים, מממשי וממדומה. בגלל שאני יודע שהפתרון, שני הפתרונות פה חייבים להיות מדומים, אז המרכיב הממשי חייב להיות 0, מה שאומר ש-y בריבוע שווה למינוס b חלקי a. הייתם יכולים גם לפתוח את הסוגריים ואז להציב ב-x0, זה לא משנה באיזה שלב אני עושה את זה, העיקר שאני מבין. שממשי שווה ל-0, אז זה מינוס y בריבוע שווה למינוס b חלקי a, נכפיל ב-1, ו-y בריבוע שווה ל-b חלקי. a. עכשיו תראו מה קורה פה. b חלקי a שווה למשהו שהוא בריבוע, וכל דבר שהוא בריבוע הוא בעצם חיובי. ואם b חלקי a חיובי, זה אומר שגם b כפול היו חיובי. זה אומר או ששתיהם שליליים או ששתיהם חיוביים, אבל בסופו של דבר אם החילוק של שני מספרים הוא חיובי, אז גם המכפלה חיובית. והוכחתי את ג'. מצאת פתרונות משוואה 2, הבא באמצעות A ו-B. אז זאת משוואה מספר 2, אז קודם כל פעם אחת Z שווה מינוס 1, כלומר יש לי את הנקודה מינוס 1, 0. ופעם אחת y שווה, אני אעשה פה פשוט שורש, זה שורש b חלקי שורש a בפלוס מינוס. אז זה 0 שורש b חלקי שורש a, ו-0 של מינוס שורש b חלקי שורש a, מינוס 1, 0, וזה כל הפתרונות שלנו. יש לנו את ה-x'ים, את ה-y'ים. ידוע כי הפתרונות המדומים של המשוואה מיוצגים על ידי נקודות הנמצאות על המעגל שמרכזו בראשית הצירים. רדיוס שלו גדול פי 2 מן הערך המוחלט של פתרונות משוואה 1. אז בואו נסתכל על משוואה 1. כל הפתרונות במרחק זה מה-0,0. זה אומר שאם אני אעשה ערך מוחלט אני אקבל בדיוק את אותו דבר. אז זה לא משנה, אני אקח את החיובים כי זה הכי קל. שורש 3 חלקי שורש 2 בריבוע זה 3 חלקי 2. נכון, לפי ערך מוחלט x בריבוע ועוד y בריבוע. ואת זה בריבוע זה יצא 2 חלקי 4. Uh, ולכן זה יוצא אחד וחצי ועוד חצי, זה שורש 2. אז הרדיוס של המעגל החדש, הרדיוס שלו גדול פי 2, אז הוא אומר הרדיוס של המעגל החדש הוא 2 שורש 2. אני יודע גם שהרדיוס עובר ב-0,0, כי אמרו לי שהוא עובר בראשית הצירים. אז אני יכול להגיד שזה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה לרדיוס בריבוע, 2 שורש 2 בריבוע. זה יוצא 4, שורש 2 בריבוע זה 2, יש לי משוואת מעגל. והם רוצים ממני את היחס של b חלקי, אז מה שאני יכול לעשות, אני פשוט אציב את אחד הפתרונות עם ה-b וה-a, בואו נציב ונניח את זה. x בריבוע אני אציב את ה-x ב-x, זה יוצא 0, אני אציב את ה-y ב-y, וזה שווה 8. ואז b חלקי a שווה 8, ויש לנו יחס. זהו, סיימנו את השאלה. התחלתי את שאלה מספר 4. אני פה בינתיים פונקציה. יש לי פונקציה של e, נתונה הפונקציה מוגדרת לכל x, b קטן מ-0. הבא תשובותיך באמצעות b עם צורך מצאת שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה מצרים. אז בואו נתחיל קודם כל עם חיתוך עם ציר ה-y. אם אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר y, אז אני צריך להציב ב-x0. אז זה b כפול 0, מינוס 2 כפול b כפול 0, מינוס 1, זה יוצא e בחזקת 0, פחות 1, 1 פחות 1, זה 0. אז הפונקציה עוברת ב-0, 0, זה חיתוך 1. ועכשיו אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר x. בשביל למצוא חיתוך עם ציר x אני פשוט אשים ב-y 0, אז אני אעשה 0 שווה. אתם יודעים אני אעשה 0 שווה, אבל אחרי שהשוויתי ל-0 אני אעביר את זה אגף. אז זה e בחזקת bx בריבוע מינוס 2bx שווה ל-1. ובשביל להשוות אותם אני יכול או להפעיל לוג של e בשתי אגפים, אבל פה זה מקרה מיוחד, הרבה יותר קל, כי זה 1, אז אני פשוט אעשה e בחזקת 0, זה יותר פשוט, כי כל דבר בחזקת 0 זה 1. ואז יש לי את המשוואה הזאתי, אני יכול להוציא bx גורם משותף, ואז חיתוך 1 זה 0, שכבר מצאנו אותו, וחיתוך 1 שהוא 2, שעכשיו מצאנו אה, את החיתוך הנוסף, זה יוצא 2, 0. מצד שיעורי נקודות החיתוך מצאנו, אסימפטוטות של הפונקציה המקבילות לצירים, אז אסימפטוטה אה, אנכית אין לנו כפונקציה מוגדרת לכל x, לגבי אופקית אני צריך לבדוק, אני אשאיף לאינסוף. אז פעם אחת אני אשים אינסוף, אה, החזקה הכי חזקה זה x בריבוע, זה מה שמעניין אותי, וזה e, ה-b הוא שלילי, אז בואו נניח שזה סתם מספר שלי, זה לא משנה, אינסוף בריבוע. עכשיו e במינוס אינסוף בריבוע זה 0, ו... לכן המספר הזה שואף ל0, אבל אז הורידו את הפונקציה במינוס 1, הרי אם אני מוריד 1, אני מוריד את הפונקציה. אם אני מעלה במספר קבוע, אז אני מעלה את הפונקציה. וכשאני מעלה ומוריד פונקציה, אז גם האסימפטוטה עולה ויורדת. אז במקרה הזה, המספר הזה שואף ל0, אבל הורידו לי את הפונקציה ב1. אז כבר באינסוף, האסימפטוטה האופקית שלי היא מינוס 1. עכשיו, אם אני אשים מינוס אינסוף, אז ברגע שאני משיא, שם מינוס אינסוף בריבוע, זה עדיין אינסוף, זה לא משנה. הבי הוא עדיין שלילי, ועוד פעם זה יישאר אינסוף בריבוע, כי גם, שוב, אם יש פה מינוס בתוך הסוגריים, אז בריבוע משאירו את אותו, אותו דבר. עוד פעם המספר שואף ל-0, הורידו לי את הפונקציה ב-1, ולכן המספר הזה תמיד שואף ל-0. עכשיו, אתם גם יכולים להציב 10, 20, 100, מינוס 10, מינוס 100. ולראות לאן המספר שואף, ואם אתם מתבלבלים בגלל ה-B אז אתם יכולים לבחור איזשהו מספר שלילי שבא לכם. מצא את ה עשיתי, מצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה, אז אנחנו צריכים לגזור גם את הקיצון וגם לקבוע את הסוג. אז אני אגזור את הפונקציה, זה יהיה E הרגיל, שלפי של... נגזרת של E, כפול הנגזרת של החזקה. ואני עכשיו רוצה להשוות את זה ל-0, ה-1 נעלם ולא מעניין אותי, אז זה לא מתאפס בכל מקרה, בגלל ש-e לא מתאפס, לא משנה מה החזקה שלו, אבל זה כן מתאפס. 2bx שווה 2b, נחלק ב-2b, x שווה 1, וזה מסתדר לי מצוין כי זה נמצא בדיוק בין שתי נקודות חיתוך. זה אומר שהקיצון חייבת להיות שמה, אז אני רוצה לגלות את ה-y, אז אני אציב פה 1. אז זה e בחזקת b פחות 2b כפול 1, זה פשוט e במינוס b מינוס 1. E, במינוס, e בחזקת מינוס b מינוס 1, אני גם יכול להציג את זה כאחד חלקי e בחזקת b, אבל אני כרגע אשאיר את זה. ואני רוצה למצוא עכשיו, אם זה מקסימום או מינימום, אז אני אציב בטבלה. פונקציה מוגדרת לכל x, אז אני יכול להציב למשל, לבדוק את השיפוע ב-0, לבדוק את השיפוע ב-3 אם בא לי. אז אני אציב פעם אחת 0 בנגזרת, זה לא משנה, זה בכל מקרה תמיד חיובי. אם אני אציב פה 0, זה מתאפס, וקיבלתי רק מינוס 2b, אבל בגלל שאני יודע שb קטן מ-0, אז b הוא שלילי, ומינוס כפול מינוס נותן פלוס, כלומר מינוס 2 כפול ה-b חייב לצאת חיובי. אז פה יש לי פלוס. ואם אני אציב 3, אותו דבר, רק שהפעם זה יצא מינוס. כמובן שאנחנו חייבים להראות את כל ההצבות שלנו, להראות את הדרך וכולי וכולי. אז אני יודע שזה איפשהו פה, 1 ו-e במינוס b מינוס 1. זאת הנקודת קיצון היחידה, אז אני מעריך שזה נראה ככה, וזה נצמד לאסימפטוטה. נגדיר פונקציה חדשה gx שווה ל-f כפול x פלוס a. עכשיו שימו לב שם. לא שינו את ה-y, זה שינוי בתוך הסוגריים, כשאני משנה את הסוגריים אני משנה את ה-x, וכשאני משנה את ה-x אז ה-x'ים שלי יזוזו בתוך הפונקציה, עכשיו פלוס a זה אומר שאני זז a שמאלה. אם אני זז a שמאלה, אז זה של a שמאלה, סבבה, a הוא פרמטר, נתון לפונקציה gx, יש נקודת קיצון, על ציר ה-y. אז אני יודע שאי אותו דבר בדיוק רק הזזה שמאלה. וזה הזזה כך שנקודת הקיצון תהיה לציר ה-Y, זה אומר שזזתי אחד שמאלה, אז ה-A הוא חייב להיות אחד. גילינו את A. יפה. מצא את A. האם הפונקציה GX היא זוגית, היא e זוגית, או לא זוגית ולא אי e זוגית? עכשיו, ניתן לראות על פי השרטוט שבינתיים יש לנו, שזה כן פונקציה זוגית. לפחות היא נראית זוגית, אז מה שאני יכול לעשות אני אבדוק לפי נוסחה. אני אקח את הפונקציה, ומה שאני רוצה לבדוק זה אם מתקיים f של x שווה ל-f של מינוס x, אבל אני רק צריך לוודא קודם שאני באמת מחליף את כל ה-xים ב-x פלוס 1. אז בשביל להוכיח בעצם ש-gx היא פונקציה זוגית, מה שאני רוצה לעשות זה לקחת את ה-fx ולהביע את gx דרך ה-fx. אז אני רוצה להביע את ה-gx דרך ה-fx ולכן אני אשנה את כל ה-xים לזה, ככה, ומה שנותר לי לסדר. אז אני יכול לא להוציא גורמים משותפים, או שאני יכול פשוט לפתוח את הסוגריים ולסדר את זה ככה. זה יצא e ב-bx בריבוע ועוד 2bx ועוד b. מינוס שני בי bx, מינוס שני בי, זה וזה מצטמצם. ועוד בי מינוס שתי בי זה מינוס בי מינוס אחד. ולכן הפונקציה gx זה e, b גורם משותף x בריבוע מינוס אחד. מינוס אחד. עכשיו מה שאפשר לראות זה שבפונקציה e, כלומר ב-gx יש רק x בריבוע, כלומר זה לא משנה אם אני אשים x שלילי או x חיובי, בסופו של דבר אני אקבל אה, את אותו דבר, כי ברגע שאני שם בריבוע זה לא משנה אם אני שם חיובי או שלילי, אבל בכל זאת אני אעשה את הבדיקה, אני רוצה לבדוק אם g של x שווה ל-g של מינוס x, אני פעם אחת אציב את ה-x, שזה בדיוק הפונקציה הזאת, ופעם אחת אני אשים את המינוס ואני אראה אם אני מקבל את אותו דבר, שזה בעצם e. b של מינוס x בריבוע מינוס 1 מינוס 1 ובאמת מינוס x בריבוע זה x בריבוע ולכן אני יודע שg של x זה פונקציה זוגית אז הוכחתי שזו פונקציה זוגית וגם סרטטתי את הפונקציה g אז סיימתי את הסעיף, בג' מצא את שיעור x של כל אחת מנקודות הקיצון של הפונקציית הנגזרת g'x וקבע את סוגה. אז אם אני רוצה למצוא את נקודת הקיצון של הנגזרת, אני צריך לגזור את הפונקציה gx פעמיים. אז בואו נעבוד איתה רגע. אז זה בעצם e בחזקת bx בריבוע מינוס 1 מינוס 1. בנגזרת המינוס 1 ייעלם אז הוא לא מעניין אותי, זה נשאר רגיל. כפול הנגזרת של החזקה 2bx. אני רגע אה, אזכיר לכם שאם אני פותח סוגריים, זה bx בריבוע מינוס b, והנגזרת של זה זה 2bx, ואם אני אגזור עוד פעם, אז תהיה לי נגזרת של מכפלה גזור, שהנגזרת של זה זה עוד פעם כפול 2bx, כפול השמור. אז התחלתי את הנגזרת של המכפלה, עשיתי נגזרת של הראשון כפול שמור של השני, ועוד, כי זה מכפלה. השמור של הראשון כפול הגזור של השני, שזה שתי b, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להוציא גורמים משותפים ולפתור ולראות איפה יש לי נקודות פיתול. אז פעם אחת היא ב bx בריבוע מינוס b, אני יכול להוציא את זה ואת זה. אני יכול גם להוציא שתי b אם אני רוצה, אז נוציא מפה ומפה. ואז נשאר לי x ושתי 2 bx אז 2bx בריבוע ועוד אחד. זה לא מתאפס, זה לא מעניין אותי, פה אין x בכלל ואני רוצה לבדוק מתי זה מתאפס. אני אעביר אגף, x בריבוע, אני אחלק ב-2bx בריבוע שווה למינוס 1 חלקי 2b. עכשיו, זה, זה שיש פה מינוס לא אומר שאין פתרון כי צריך להיזהר, זהר, ה-b הוא שלילי. ובגלל שה-b הוא שלילי, שלילי חלקי שלילי נותן מספר חיובי, ולכן כן יהיה פתרון במינוס 1 חלקי 2b בפלוס מינוס, בשורש. אז זה הנקודות פיתול, כנראה שאחת מהנקודות הפיתול תהיה, איפה השרטוט? פה זה בפלוס, ופה במינוס. כלומר, פה זה יהיה השורש 1, המינוס 1 חלקי 2b, ופה זה יהיה מינוס השורש מינוס 1 חלקי 2b. אפשר לראות גם שהפונקציה בהתחלה כאורה כלפי מטה, סביב נקודת המקסימום שלה, ואז אם יש נקודת פיתול, היא, תת... היא תת... תהיה כאורה כלפי מעלה באזור הזה. אז היא כאורה כלפי מטה, ואז היא כאורה כלפי מעלה. וגם אני יכול לעשות טבלה של קהירות קמירות אם אני רוצה, ופשוט להציב בנגזרת השנייה ולראות אם הנגזרת השנייה יוצאת חיובית או לא. אם אני רוצה, אני יכול להציב פה בשורש מינוס 1 חלקי 2b. להציב אחרי, ביניהם. למשל, אני יודע בוודאות שביניהם יש 0. זה בכל מקרה יוצא חיובי, זה בכל מקרה יוצא שלילי. אם אני אשים 0, הביטוי הזה יצא אה, חיובי 0 ועוד 1 זה חיובי, ואז חיובי כפול שלילי כפול חיובי נותן שלילי. אז פה הפונקציה כאורה כלפי מטה. אה... ואם אני רוצה לשים מספר יותר גדול, אז אני למשל יכול להציב פה 2 שורש 1 חלקי שתי B, שפה בכל מקרה עוד פעם זה יוצא חיובי, פה עוד פעם זה יוצא שלילי, והדבר היחיד שנוטה היא לבדוק זה זה. אז 2B כפול 2 כפול השורש 1 חלקי שתי B, אבל בריבוע זה רק 1 חלקי שתי B, מצטמצם, זה יוצא חיובי. אז הפונקציה כאורה כלפי מעלה, וגם אנחנו יכולים לראות את זה לפי הסרטוט. אז מצאנו גם את נקודות הקיצון, ולגבי לקבוע את הסוג, אז, אז אם אני בעצם רוצה לקבוע אם הנקודה היא מקסימום או מינימום, אני אסתכל על הנגזרת השנייה. עכשיו אני רואה שהנגזרת השנייה קודם שלילית. עכשיו כשהנגזרת השנייה שלילית, אז הנגזרת הרגילה יורדת, ואז הנגזרת השנייה חיובית. כלומר הנגזרת הרגילה עולה, אז הנקודה פה תהיה מינימום. והנקודה הזאת תהיה מקסימום, כי זה קודם כל נגזרת שנייה חיובית, כלומר הנגזרת הרגילה עולה. נכון, הרי הנגזרת של הנגזרת, הרי בין קשר בין גרף לנגזרת, כאשר הנגזרת חיובית הפונקציה עולה. אז פה מדובר על הנגזרת של הנגזרת. ופה זה יורד, ולכן יש לי מקסימום, אז זה יהיה מקסימום בנגזרת, וזאת תהיה מינימום בנגזרת. אז אני ממשיך עכשיו לסעיף ד', b שווה מינוס חצי, והם רוצים שאני אחשב את השטח המוגבל על ידי גרף פונקציית הנגזרת g'x על ידי ציר ה-x ועל ידי הישרים העוברים דרך נקודות הקיצון של g'x. עכשיו מצאנו את הנקודות האלה, אבל יש פה משהו חשוב. קודם כל, g של x זה פונקציה זוגית, מה שאומר שg'x היא פונקציה אי-זוגית, e מה שאומר שהיא עוברת ב-0,0. אז אני יודע ש-G X, עכשיו למה זה חשוב לי? כי אני רוצה לדעת אה, מתי הפונקציה נמצאת מעל ומתי מתחת כדי שאני אדע לדעת איזה פונקציה לעשות פחות איזה פונקציה, אני לא רוצה לעבוד עם ערך מוחלט. ולכן אני יודע שהנגזרת קודם כל יש לה נקודת מקסימום ואז יש לה נקודת מינימום. נכון הפונקציה קבורה כלפי מטה ולכן יש לי קודם כל מקסימום. ואז מינימום. ואני יודע שהיא עוברת מ-1 עד 0 ומ-0 עד 1 כאשר השטחים חייבים להיות זהים. אז מ-1 עד 0, אני רוצה לעשות g x dx, האינטגרל. האינטגרל של g x זה פשוט g של x. ואני פעם אחת אציב g של 0 פחות g של מינוס 1. ומה זה g של 0? אם אני אציב 0, אני מקבל את זה, אותו דבר. e במינוס b מינוס 1, שזה בעצם e במינוס, וה-b הוא מינוס חצי, מינוס 1, כלומר זה שורש e מינוס 1, ו-g של מינוס 1, שימו לב, פה הפונקציה המקורית המקורית עברה ב 0 0, אז אם אני מזיז את כל הפונקציה 1 שמאלה, היא תעבור ב -1, 0, זה אומר כאשר ה-x הוא מינוס 1, זה יוצא 0. אז השטח הראשון פה, כאן, יהיה שורש E מינוס 1. ובגלל שזה פונקציה E זוגי, סביב אותו ציר X, אז גם זה יהיה מינוס אחד, שורש E מינוס 1 וגם זה יהיה שורש E במינוס 1. אז יש לי פעמיים שורש E במינוס 1. נחשב רגע את השטח. אז שורש E... מינוס 1, 1 כפול 2, 1.297. אז זה בעצם השטח שחיפשתי. וסיימנו את השאלה. התחלתי את שאלה מספר 5, יש לי פונקציה מוגדרת לא כל x, a הוא פרמטר, ענה לסעיפים א' עד ג', עבור a גדול מ-0. אבל בתשובתך באמצעות a אם יש צורך. מצא את תחומי החיוביות והשליליות. עכשיו... אם אני רוצה למצוא את התחום חיוביות ושליליות, מה שאני אעשה, אני פשוט אשווה את זה לאפס, אבדוק את הנקודות טיפוס, אז אני אציג פה רגע x בריבוע גורם משותף, אז זה אפס ו-x שווה a. אז אני יודע שהפונקציה שווה לאפס בדיוק ב-0 ול-a, אז אני אבדוק מה קורה ביניהם, אני אציב פעם אחת מינוס 1 למשל, אז זה יהיה a כפול מינוס 1 uh, בריבוע זה a, מינוס... 1 בשלישית זה מינוס 1, זה יוצא פלוס 1, זה יוצא חיובי, כי גם a גדול מה0. אני אציב חצי, לא, אני אציב חצי a, אני אציב חצי a, יותר קל, זה a כפול חצי a בריבוע, זה חצי a בריבוע, מינוס חצי a בשלישית, זה שמינית a בשלישית. אז חצי a בשלישית פחות שמינית a בשלישית, אז זה יוצא ערך חיובי, אני יודע שa גדול מאפס, חצי יותר גדול משמינית, זה גם חיובי, ואני אציב שני a, a כפול שני a בריבוע. אז זה 4a בריבוע, מינוס 2a בשלישית, 2 כפול 2 כפול 2, 8. 4a בשלישית פחות 8a בשלישית זה שלילי. אז מבחינת השרטוט, כרגע אני רואה שהפונקציה מתנהגת כאילו היא מגיעה ל-0, עולה שוב, וב-a, מפה ואללה, היא נהיית שלילית. אז זה תחומי החיוביות והשליליות, אני יודע שמבחינת חיוביות, x קטן שווה ל-a גדול, סליחה, קטן מ-a גדול מ-0, וגם x קטן מ-0, זה מבחינתי התחום חיוביות, והתחום שליליות זה כאשר x גדול מ-a. את הדבר הזה אתם גם יכולים להגיד x קטן מ-a ופסיק x שונה מ-0, זה גם בסדר. אז איך שאתם רוצים לרשום פה, אתם יכולים. בכל מקרה זה אותו תחום. והם רוצים שאני אסרטט את הפונקציה, אז uh, כמו שהראינו פה, פחות או יותר, זאת הפונקציה f של x. עכשיו אם יצרו פונקציה חדשה g של x, שזה lan של f של x, עכשיו זה מתקשר לי בול לתחום הגדרה, בגלל שלan לא יכול להיות שלילי, והוא גם לא יכול להיות שווה ל-0. אז אני יודע שאם אני אמציב בתוך הערך של ה-lan, פעם אחת x שווה ל-0, זה לא יתקיים, אז פה יהיה לי אסימפטוטה האנכית. וגם אם אני אציב a, זה יהיה אפס. אז גם פה יהיה לי אסימפטוטה אנכית, וגם אני רוצה למחוק את האזור הזה. מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה gx, אז זה אותו תחום הגדרה, כמו הפונקציה הקודמת, רק כמו התחום החיוביות של הפונקציה הקודמת בעצם. ומצא את האסימפטוטות גם מצאתי. לגבי אופקית, הערך הזה תמיד גדל וגדל וגדל, אפשר לראות את הפונקציה, ולכן ה גדל, כלומר... הערך בתוך הלן גדל ולכן זה לא מתקבע לשום מספר, אז אין לי פה אסימפטות אופקית, אבל בכל זאת אם אתם רוצים לעשות בדיקה אתם יכולים להציב מספרים. ואני רוצים שנמצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה, אז בואו נכין את הפונקציה gx, זה בעצם lan של הפונקציה fx שזה AX בריבוע מינוס x בשלישית. אז נגזור את הפונקציה. שני a מינוס 3 x בריבוע חלקי המכנה, נשווה ל-0, רק אני אסמן לי פה שיש לי את הנגזרת, ושתי a מינוס 3 x בריבוע שווה ל-0, אני אוציא x גורם משותף, שני a מינוס 3 x, אז זו x שווה ל-0, אבל נפסה לנו לפי תחום הגדרה, כן, פה אתם רואים יש לי הסימפטוטה, אז x לא יכול להיות שווה ל-0. אז הנקודת קיצון הזאת נפסלה, אבל זה אומר שהאסימפטוטה שלי תשנה את התחומי עלייה וירידה, כי היא דרסה לי נקודת קיצון. אז כשאני אעשה תחומי עלייה וירידה, אני אהיה ערני לזה שהפונקציה אמורה לשנות את התחומי עלייה וירידה שלה לפני ואחרי. מה שבדרך כלל לא קורה, כי הסימפטוטה לא אמורה באמת לשנות תחומי עלייה וירידה, אלא אם כן היא דרסה את הנקודה. אז 2a שווה 3x, x שווה ל-2 חלקי 3, וזו נקודת קיצון לגיטימית. כי היא קטנה מ-a אבל גדולה מ-0. אז אני רוצה למצוא את השיעורי y של הנקודת קיצון גם, אז אני אציב את ה-2a חלקי 3 פה ב-g. אז g של 2a חלקי 3 שווה ל-a כפול 2a חלקי 3 בריבוע מינוס 2a חלקי 3 בשלישית, וכל זה בתוך lan. אני תכף אתייחס ל-lan. רק נסדר מה שקורה בתוך הלן, זה יוצא 4a בריבוע חלקי 9, פחות 2 בשלישית 8, a בשלישית 3 בשלישית, ובואו נרחיב את זה ב-3 וב-3, כדי שאני אוכל לעשות מכנה משותף. אז 12a בשלישית, כי גם פה היה a, שאני לא אשכח אותו בטעות, אז פה היה a, חלקי 27 מינוס 8a בשלישית חלקי 27, אז זה בעצם 12 פחות 8. 4a בשלישית 27, ואז אני יודע ש-g של 2a חלקי 3 שווה ל-lan של 4a בשלישית חלקי 27. אז הנקודה שלי היא 2a חלקי 3, lan, 4a בשלישית חלקי 27. אז יש לי נקודת קיצון, ומה שאני רוצה לעשות בעצם זה לסווג את נקודת הקיצון. אז נרשום פה שתי a חלקי שלוש, פה יש לי a, הפונקציה לא קיימת, לא לפני, לא אחרי גם, ו-a אפס גם התבטל, פה שיפו אפס, ופה למשל אני יכול להציב לפני שתי שליש חצי a, ופה למשל שלוש חלקי ארבע. ופה אם אני רוצה, נגיד מינוס a. אז אני רוצה להציב את הכל בנגזרת, איפה הנגזרת שלי? כאן אני אעתיק אותה שנייה. ניקח אותה לפה. עכשיו אני אציב פעם אחת את המינוס a, המכנה הוא חיובי. ברגע שאנחנו עושים את הלן, כל עוד אני לא נוגע במכנה הוא יישאר חיובי. בדומה לפונקציית מנה פשוט פה, הוא חיובי בגלל ששימו לב, זה בדיוק מה שווידאנו שחייב להיות גדול מאפס, זה הפונקציה, תראו את זה פה. הנה זה הפונקציה lan x בריבוע מינוס x בשלישית, וזה בדיוק אותו דבר. עכשיו, הדבר הזה נמצא בתוך לן, כלומר הוא בוודאות... חייב להיות חיובי על פי תחום ההגדרה. אז כל עוד אני בתחום הגדרה, הביטוי הזה יצא חיובי. אז אני רק רוצה לוודא מה קורה כאן. אז אני אציב פעם אחת את המינוס a, 2a כפול מינוס a, מינוס 3 כפול מינוס a בריבוע. אז זה מינוס 2a בריבוע, מינוס 3a בריבוע, זה יוצא מינוס 5a בריבוע, זה מינוס, זה בריבוע זה פלוס, ולכן זה מינוס. אם אני אשים חצי, 2a כפול חצי a, זה פשוט a. מינוס שלוש כפור חצי בריבוע זה רבע, אז זה יוצא חיובי, ובאותו אופן זה יצא שלילי, זו נקודת מקסימום. סיימנו תחומי עלייה והרידה, סיווגנו את הקיצון, קבענו את סוגם, סבבה, ג' נתון כי לגרף הפונקציה gx יש נקודת חיתוך אחת בלבד עם ציר x, ואפשר לראות שאין לי אסימפטוטה אופקית. והפונקציה יורדת פה בתחום הזה, זה אומר שהיא לא יכולה לבוא מפה, היא חייבת לבוא מפה, כי היא אין לה אסימפטוטה אופקית. אז זו הנקודת חיתוך היחידה שהם דיברו עליה פה. נתון קילגרף יש חיתוך אחד בלבד, נקודת חיתוך אחת. ובגלל שזאת היא מקסימום, אז זה חייב לבוא לפה, כאן. ולכן הנקודה 2a חלקי 3 lan, ה-y שלנו היה 4a בשלישית, חלקי 27, זה חייב להיות מתחת לציר x. הסרטטית הסקיצה והם רוצים שאני אמצא את טווח הארכים האפשריים של a שעבורם גרף הפונקציה gx חותך את ציר x בנקודה אחת. אז קודם כל, אני יודע ש-a גדול מ-0, כי זה נתון. הם אמרו לי בהתחלה a גדול מ-0, אז אני צריך לסקור את זה. ודבר שני, אני רוצה לוודא שהביטוי הזה יהיה קטן, שיהיה מתחת לציר x, כלומר ה-y צריך להיות שלילי. אז lan, 4a בשלישית חלקי 27 צריך להיות קטן מ-0. אז בואו נרשום לוג e של 4a בשלישית חלקי 27 צריך להיות קטן מ-0. אני אעביר את ה-e, 4a בשלישית חלקי 27 קטן מ-0? אה, לא, סליחה, קטן מ-1. אז 4a בשלישית קטן מ-27, a בשלישית קטן מ-27 חלקי 4, שורש שלישי. a קטן משור השלישי של 27, 3 חלקי שור השלישי של 4. עכשיו, הערה חשובה, אני מתייחס לזה ככה עם השור השלישי רק בגלל שזו חזקה אי-זוגית. אם זו הייתה חזקה זוגית, אני הייתי צריך להתייחס לפלוסים ומינוסים וההבחנה הייתה שונה לגמרי. אבל בגלל שהחזקה היא אי-זוגית, אני הרשיתי לעצמי לעבוד ככה. אז מצד אחד a קטן מהמספר הזה, אבל מצד שני אמרו לי שגם a גדול מ-0, אז אני צריך לזכור שהוא גם גדול מ-0. וזאת התשובה שלנו. ענה על סעיף ד' עבור a שווה ל-0, a שווה ל-0 זה אומר שבעצם הפונקציה שלי שונה לגמרי. כל זה נמחק, אז זה פשוט מינוס x בשלישית. והם רוצים שאני אסרטט פונקציה של g של x, כלומר lan מינוס x בשלישית, אסרטט קיצה של גרף פונקציה. עכשיו פה אין לי יותר מדי עבודה, אבל אני כן יחקור את זה מההתחלה. פשוט זה מאוד מאוד פשוט לעבוד כאן, אז אני כן יחקור מההתחלה. מינוס x בשלישית חייב להיות גדול מ-0, כלומר x בשלישית קטן מ-0, כלומר x קטן מ-0, זה אומר שכל האזור הזה פסול. גם אם אני ארצה להשוות את הפונקציה ל-0 כדי למצוא חיתוך, אז אני יכול להגיד lan של מינוס x בשלישית שווה ל-0, לוג של e מינוס x בשלישית שווה ל-0, מעביר את ה-e למטה, אז x בשלישית שווה מינוס 1, שורש שלישי של מינוס 1 זה מינוס 1, ויש לי גם חיתוך פה. ואז מה שנותר לי לעשות זה רק לגזור את הפונקציה, שזה יוצא מינוס 3x בריבוע, חלקי מינוס x בשלישית. הביטוי הזה חיובי. שימו לב שגם כל ה-x האיקסים קטנים מ-0, אז אם אני אשים פה מספר שהוא שלילי, אז שלילי אל שלילי בסוף נותן חיובי. והביטוי הזה תמיד שלילי. כי פה יש לי מינוס, אבל x בריבוע הוא תמיד חיובי. זה אומר שהנגזרת, בנגזרת המונה תמיד שלילי, למרות שאני יודע שזה תמיד חיובי, המכנה, אז הפונקציה תמיד יורדת. אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים בתגובות, אם יש לכם שאלות, הערות, סרטון או בגרות ספציפית שהייתם רוצים שאני אעשה, אתם מוזמנים לרשום לי למטה ואני תמיד עונה.